לא נשאל אף אחד כלום, רק הקדוש ברוך הוא, נגמר הכל. בשורות טובות. אמן. דבר טוב מאוד, שנשאר בורא עולם, שאנחנו מתחילים לדבק אליו. כאילו נשאר כלום, אין כלום. אין אמונה בכלום. לא מאמין בשום דבר של חומר, כלום, הכל נגמר. יש רק דבר אחד שמאמינים בו, שנמצא בשמיים ולא רואים אותו, אבל מרגישים אותו. ולא שומעים אותו, אבל מרגישים אותו. ולא עונה לנו, אבל מרגישים אותו. אבל הוא שומע את כולם. אין כלום, אין שום דבר, זה מה שנשאר. הכל בלגן, העולם, הכל טוב עבור. בקרוב, תהיה רעידת אדמה קשה, גם כן בקרוב, לא אגיד מתי. אבל תהיה בקרוב אדמה שלא תהיה במקומות אחרים, לא בית ישראל. זה מוקלט, שומעים, לא... הקדוש ברוך הוא לא משתעמם ולא כלום, הוא מכוון את העולם לדרך הטובה ונכונה לנקות את העולם מרע ואת הגאווה ואת כל אחד, גם עם הגאווה שלו כל אחד זה בעל הבית על עצמו ועל כל העולם בעל הבית אחד, אחד זה הקדוש ברוך הוא דיברנו על ארצות הברית לפני שבועות בזמן של פסח היה דיבור שעד שבועות יהיה בשורות טובות שיגידו שהכלכלה של אמריקה התרסקה, וכך היה בדיוק. שלשום כתוב בעיתון של הכלכליסט, איך קוראים לו? כלכליסט, כלכליסט. שאמריקה פשטה רגל. שהמשיכו לנסוע שם אנשים, רוצים לגור שם, והמשיכו לגור שם היהודים, להחזיק את הבתים ואת הרגל שם, חולים את המשקופים מעץ מיוחד. שהמשיכו. אז הם מקבלים, מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה עובר לכל העולם, זה באתר, זה עובר להרבה אתרים בעולם. וכל העולם רואה מה שמדברים עכשיו, לא כרגע, אבל כמו שיעלה לאתר, זה יראו את זה כולם. לא חז ושלום בא להתגאות חז ושלום, לא רוצה כלום מאף אחד כלום, לא מבקש כלום מאף אחד. רק אני מודע ליהודים באמריקה שיבואו לארץ דחוף מאוד, שאמריקה פשטה רגל ומייצר דולרים על כלום. כל פעם מעלים חללית, כמו מגדל בבל, לחפש אם יש אנשים באיזה מקום בעולם. שחפשו. שחפשו. ואם ימצאו, אז מה? יחפשו אותם שלום? מה, עבודה מסחר, מה יעשו חלליות להוביל סחורות עד לשמיים, למעלה ויחזירו כל היום? חללית אחת זה מיליארדים של דולרים מבזבזים. ומיליארדים של הכנות. ומיליארדים של מפעלים לייצר כל חלק ומיליארדים של אין סוף כסף טוב, שישימו אותם בכלכליסט שהם עושים שולחים על עליות עכשיו אז עכשיו העולם יגיד טוב איפה נביא כסף, יש בנק לאומי, בנק של כל העולם לא של בנק לאומי בישראל, בנק לאומי של כל העולם גם הוא גם מתחיל להדפיס כספים, סתם, ניירות בסוף אנשים יכולים עם עסקים ריקים אין ער רק, אין כלום אז אמריקה, הקדוש ברוך הוא מה שאמר הוא עושה, מפרק אותה מיום ליום, אפשר לפרק אותה, יגמוד כל אמריקה. לא האמינו? לא להאמין, חגגו, תראה מה יקרה. דיברנו לפני כמה, לפני פסח, אמרו, מה, אמריקה תפשוט רגל, כולם עושים, אמריקה? כולם, ואיך זה יכול להיות? כתוב בעיתון ששם, העיתון לא משקר, זה העיתון, זה לא... נאמר, העיתון משקר 30%, 40%, מוסיף פה, מוסיף שם. אבל את היסוד הוא אמר אותו, פשטה רגל. מה שצריך ששומעים, זה לא בשורה טובה, זה בשורה טובה בשמיים, לקדוש ברוך הוא, שיבואו יהודים לארץ. באמריקה עכשיו הם מחפשים, מחפשים איפה לצאת, איזה כל אחד שם מחפש איזה עסק מיוחד לעשות שעשה כסף. אין כלום, נגמר הכל. הקדוש ברוך הוא אמר ליהודים באמריקה לבוא את ישראל, לא יבואו את ישראל, יבואו, שאמרנו פעם לשנה, עם תיק ריק, אולי יעשו שם בעצם גבינה בעגבניה או חביתה עם עגבניה. ככה זה יהיה להם בדיוק. כדי לא יקחו אוכל במטוס גם, כי זה 12 שעות טיסה. מה, לא יאכל יעצום 12 שעות? שיעצום, בסדר, יכול להיות שיעצום. יגידים כיפורים. אולי בתי לו עבון שעה עד ישראל. יבואו נקי, צח, מצוחצח, עד ישראל. יכול להיות הרבה דברים.
ימשיכו להחזיק את ההגה של המרצדס במקום 100,000 דולר ב-5,000 שקל, ואת המכוניות, את הדשא ואת הבתים מעץ העיקרים, ימשיכו להחזיק בזול שם, שימשיכו להגיד לו, לא, בעזרת השם יהיה טוב. אומרים בעזרת השם יהיה להם טוב. אומרים, הקדוש ברוך הוא תעזור לנו שיהיה טוב באמריקה, לא יהיה. הוא אמר להם כבר, לא יהיה, נגמר, יש גאולה של עם ישראל, וכל היהודים בעולם יבואו לארץ, יש הרבה דודים בארץ ישראל, בכל המקומות בארץ, ועם ישראל חי באיזו אשליה או בדמיון כזה שהכל בסדר, כל אחד קם יושן, כאילו הכל בסדר. המנהיגים הערבים עושים הרפואות קשות מאוד כדי לעורר את הערבים בארץ ישראל, שיהיה חד ושלום קשה, קשה בעם ישראל. חיים בהם, יש לנו צבא חזק, יש לנו טנקים חזקים ונגמשים וטילים עד לצרפת גם טילים, יכולים להגיע עם ישראל. אבל בארץ פה אין נשק יכול להילחם נגד הבעיה בארץ ישראל. חיצוני הכל, הכל בסדר, אבל בו בפנים, בעיה הכי קשה בעולם. אז הנשק החדש של, של, של המנהיגים הערבים נגד ישראל, זה לא טנקים ולא נגמשים ולא כוח ולא מטוסים. דוחפים אנשים לגבול להיכנס לארץ. זה הנשק הכי קשה בעולם. אבל הם לא הלך להם מכיוון סוריה, כי הקדוש ברוך הוא לא נתן להם. מי שלא יבין שזה הנס, שבנסים הגדולים יותר בעולם, אז הוא לא מבין מה הולך בעולם. הנס 100,000 להיכנסו לארץ ישראל, איך תעצור אותם, תהרוג אותם. כמה תהרוג? 1,000, 2,000, 3,000, 10. זה מה יהיה בעולם, מהפכה בעולם. יהיה מהפכה שעוד, כל העולם יהיה נגדנו, גם ככה הוא נגדנו. יהיה יותר גרוע, יוצאים חוק את ארץ ישראל, חס ושלום. בורא העולם עושה ניסים, אנחנו עושים משתדלות ועושים ניסים. אז הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים באמריקה, תפסיקו עם הדמיונות שלכם, מדבר אליהם, הקדוש ברוך הוא לא ידבר איתם פה אל פה, כמו, הם לא משה רבנו. לא ידבר אתכם פה אל פה, עשה לכם את עני הטבע, פרק הכל. לא תבינו, תמשיכו לסבול. הם שם גם אמריקאים לסבול, כל העולם יסבול בגלל היהודים באמריקה. יש מיליונים של יהודים. הוא רוצה אותם שיהיו בארץ ישראל. הוא ייתן להם להאמין מזה ריבונו של עולם, מאלף עד תזכירו אותו, הם יאמינו בקדוש ברוך הוא, משהו. בלי שישמעו אותו, בלי שיגיד להם שום דבר, רק דרך עני הטבע. אז אמרנו, יש רוחות קשות בעולם, בכל מיני מקומות, שיטפונות, ומים משתמש עם עני הטבע, לא עצר שום דבר. העולם טוב עבור. מה שמראים בטלוויזיה, באינטרנט, מה שיודעים, זה כלום. יש כל כך הרבה חדשות, עד שאין איפה להכניס, אפילו שמחכים כפרים באיזה מקומות, לא. כאילו זה דבר רגיל, זה חלק מהיום, זה צריך להיות. אז גם אין אדמה יש בקרוב, חזקה מאוד גם כן. וקדוש ברוך הוא רוצה שיבין העולם, שהוא מנהיג את העולם, שהיהודים יחזרו בתשובה שלמה, יפסיקו לשנוא אחד את השני, יפסיקו לגנוב, לרמות, לשכח את היהודים. למה? בשביל מה? מה זה טוב? מפסיק לשנוא את כל האויבים מסביב. בשביל מה להוסיף על עצמנו. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מודיע גם באירופה, גם בכל מיני מקומות, אמריקה הזה, יש להם חובות של אין סוף כסף. לא צריך לקרוא לזה טריליונים, ביליון, איך לקרוא? לא, אני לא כלכלן, אני לא רואה חשבון. יכול להיות גם חשבון קצת, אבל הוא יכול להיות את החשבון, מה שכתוב במספרים, אבל לא הולך לראות את זה. אז זה, באמריקה יש שם חובות אין סוף. ושם הולך החליפה וככה, והכל טוב. ובנקים נופלים, פושטים רגל, וחברות, ונהרסים, הכל נהרס. מה הם מספרים? עולה 10%. סוף הריגול של העיתונאים הצליחו לגלות שאמריקה פשטה רגל. אמריקה פשטה רגל, באמת ככה אמריקה פשטה רגל. כתוב בעיתון, כתבו את זה בעיתונים, זה לא המצאה. עכשיו היהודים באמריקה המשיכו, עכשיו הקדוש אומר, נו, פשטה רגל, מה אתם עושים? היא פשטה רגל ואני פנה פושט לכם יד לבוא ליד ישראל. לא רוצים להפסיק? אז יש כאלה מפרסמים פרסומות מפה מישראל לקנות בתים באמריקה, לקנות עסקים באמריקה. מדינה קטנה כזאת, מה אתם רוצים? תנו לנו להיות, מה צריך לקחת גם מה שטוב פה? לכו לאירופה, תחפשו אנשים שם שיקנו באמריקה. מה אתם באים מדינת ישראל בקושי שומעים אותה במפה? נקודה במפה, חושבים פה מדינת ישראל כמו חצי סין הגודל שלו. אפילו לא כפר בסין. תעזבו אותה, משכנעים את האנשים לקנות בתים באמריקה, לקנות בתים. די עם זה, די לעשות כסף. למה? חלם לעשות כסף להרוס אנשים, משפחות. לבוא להחלם כסף, שיחפשו באיטליה במקום אחר שאתם יכולים כסף.
עוד חמש שנים תתחרטו, שעוד יקנו ותתחרטו ותתחרטו ותראו מה יהיה כמה שנים, לא יהיה כלום. לא יהיה כלום, נוח אותה, הקדוש ברוך הוא ימלא את הכל מים. צרפת, אנגליה, ארצות הברית, חלק מן הצוף מים, יהיה הכל מים. ים התיכון יעלה, הכל יעלה מעל האוקיינוס יעלה. לא בישראל. אז בורא העולם רוצה שהיהודים יבינו, שיבואו לארץ ישראל. אז תמשיכו לחיות באשליות, תמשיכו לחפש מילים יפות, איך לדבר איתם. אולי לשון חלקלקה שתכנע אותם, שום לשון, שום כלום. אני אומר רק אמת, והלב מדבר. מאמינים? מאמינים, עכשיו הם מאמינים. אז עכשיו מאוחר קצת, אבל עוד להם שיש הזדמנות. ריבונו של עולם יעקור אותם מהמקומות, מהאדמה שלהם, מהדשא שלהם, מהעצים ששושים שנה, מהאדמת התומה שיש, האדמת מאה שיש שם, יעקור את כל הילדים לפה, יביאו אותם. הם יבואו פה, עכשיו יכולים לבוא עם כבוד, יבואו זמן שיבואו בלי כבוד, יראו אותם כמו סתם, אוהלים, יגורו סתם, כמו שבאו, לא יודעים, באו מדבר. חבל. אבל הקדוש ברוך הוא לא פוגע בכבוד של אדם, לא פוגע בכבוד שאדם הגיע אליו. אבל אם אדם לוחץ על הקדוש ברוך הוא שישתמש שלו, להפיל את הכבוד שלו, להפיל את הכבוד שלו. אין, לא יעזור כלום. העולם הזה של ריבונו של עולם זה לא שלנו בכלל. אנחנו ברא אותנו שנהיה את העולם בצורה ישירה ואמיתית ונהיה באהבה ושלום, נתפלל אליו. אין כלום, העולם הזה לא שייך לנו כלום. לחוזק בבורא עולם אין כלום. רואים העולם כולו טוב ובואו, הכל מתפרק. הכל מתפלק מסביב. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיבינו היהודים מה הוא רוצה מהם. הוא לא ידבר איתם פה אל פה כמו שדיבר עם משה. מדבר עם משה ומשיח שיתגלה ידבר איתם. הם בני אדם רגילו, גם משה דיבר איתו כל הרגע, דיבר איתו, דיבר איתו פה אל פה, מה כל כך דיבר איתו פה אל פה, דיבר איתו כמה פעמים, הכל היה דיבר איתו. יש רוח הקודש, מלאכים מדברים איתו, שכינה מדברת דרך הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עקב שכינה, עקב מלאכים, דיבר איתו ישירות. כי הוא משה היה בנוי לזה, הגוף שהוא היה בנוי, ריבונו של עולם, אתם מבינים מה זה, הקדוש ברוך הוא. יש כוכבים מכמה וכמה בעשות מכדור הארץ. העולם כולו מלא כוכבים. המוח שלנו קטן להבין מזה ריבונו של עולם, הגודל שלו שאין סוף. אין מקום שאפשר להגיד, הקדוש ברוך הוא העולם מיליארד קילומטר, מיד מרובע, שכך יש חומה. אין, העולם אין סוף, המוח. שאנחנו לא יכולים להבין מי זה בורא עולם, ולא יכולים להבין שהעולם יש לו סוף. מה זה הכוון הסוף? שיש 100,000 כוכבים וזהו. ואחר כך שם הכל של האדמה הוא סגור, אין. למוח שאנחנו לא מבין את זה, אנחנו קטנים להבין את זה, אנחנו לא חיידק אפילו להבין מי זה הקדוש ברוך הוא, מה קורה בעולם. מבינים בנגרות, במסגירות, באינסטלציה, בבניין, בחשבון, במחשבים, זה מבינים כי אתה רגיל לאותו עניין של החומר הזה שנמצא בעולם הזה. מלמעלה לא מבינים כלום מה יש. אבל יודעים כולם שיש לנו שכוח מלמעלה לכוון את העולם. בגלל זה לא חוקרים את הקדוש ברוך הוא מה ולא חוקרים כלום. מאמינים בורא עולם. כל מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, נפתחים לו שערי שמיים. אמונה בקדוש ברוך הוא, זה לא כל הזמן, מסתכל, מאמין בך, אני מאמין בך הקדוש ברוך הוא. האדם שאומר, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך, חושבים שהוא. אז הוא אחרי שמאמין בקדוש ברוך הוא, זה לא אמונה בקדוש ברוך הוא. אמונה בקדוש ברוך הוא זה לא להגיד שאני מאמין בך, מה הוא לא יודע מה אתה מאמין, מה צריך לשמוע אותך. אמונה בקדוש ברוך הוא זה להפסיק למרמר ולהתמרמר ולהתלונן ולכעוס על כל העולם. לשבת בשקט זה אמונה בקדוש ברוך הוא. מספיק גאווה, מספיק שקרים, מספיק כל הסיפור הזה. על מה הגאווה? על מי אתה? מה? היום אתה עומד חזק מחר על הבוקר, אתה לא יודע מה יקרה לך, נשמה תחזור או תחזור, על מה הגאווה? אתה כלום. אז ריבונו של עולם, הוא בחר את עם ישראל, אתה לא נשמה שייכת לבורא עולם. עם ישראל זה עם נבחר, עם סגולה שבחר אותו מכל העמים. עם ישראל זה העם הכי טוב בעולם, ועם ישראל ישראל נצח נצחים. אף אחד לא יכול לפגוע, להכחיד את עם ישראל. ובחיים כל זה, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא רוצה שישתדלו בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להיות גננת ולהיות עבד של עם ישראל. שעם ישראל יהיו עבדים שלו, לא מחפש עבדים כמו שחושבים עבדים שהיו באמריקה ובכל מיני מקומות, זה לא עבדים האלה. שבורא עולם להיות עבד, הכוונה זה נכנע אליו בלי גאווה, בלי רוע, בלי כלום. להאמין בורא עולם, מתפללים אליו, הולכים בדרך היושר והאמת, זה הכנעה לבורא עולם, זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אמונה בקדוש ברוך הוא זה לא יושב את הכנסת תפילין ומספר תורה ומתפלל, עושה ככה בו, כאילו מאמין בקדוש ברוך הוא. זה היה מתפלל בגלל, פוחד בגלל העוון שעשה, פוחד מתפלל וכולו בורד מפחד.
הוא לא מחפש הקדוש ברוך הוא את כל העיבותים בתפילה, הוא מחפש כלום. מחפש, תדבר אותו מהלב. אתה פותח סידור ומתפלל, מבין מה כתוב, זה מספיק. לא תנועות ולא קפיצות ולא ספורט, זה לא תופס בשמיים. זה תופס את האנשים פה, כן. זה מול האנשים הקהל, מי שעושה, דוגמה, כל מיני קפיצות בתפילה, וואי, זה מתפלל עכשיו כל הקרעי, רוקי הקרעים, הרקעים, השם מפתחים בתפילה שלו. שום דבר לא נפתח, כלום. שומע הקדוש ברוך הוא את הלב של בן אדם, לא את הידיים ולא ספורט ולא שום דבר, פעילות גופנית, אתה לא עושה ספורט, גם בהכנת תפילה, לא עביר זמן. יכול להיות, שעושה ספורט גם כן, גם פלל. לא עושה כלום, אנשים לא מבינים את זה. פותח סידור, לא בעל פה גם כן, פותח סידור, מסתכל בקריאה, כל מה שקורה בכתב ומבין, זה עולה לשמיים לבורא עולם, מחפק את זה הקדוש ברוך הוא. מה שהוא קרה ולא הבין, נשאר פה, לא עשה כלום. יצא עם כל הקהל, יצאו, התפללו כולם. כל הקהל התפלל, בסדר, זכאי מהתפילה שלו שערה עם כל הקהל כי היה מניין. אבל יש דבר אישי של האדם שמדבר עם בורא עולם רק דרך התפילה שהוא קורא בעיניים ומסתכל. בעל פה הוא קורא, קורא, פתאום שחר, זה מילה, הלך כל המשפט. הלכה הברכה, אז מה, יש 17? כל 18? אז איך אנשים להיות חזקים מאוד, מאוד מרוכזים בריכוז, מאוד חזק כדי שיהיה בעל פה ולהרים את כל התפילה, 18, באמת על 18 ברכות. לשמיים, צריך להיות כוח עצום ולהיות זה בעיניים ולהבין משהו קורה גם בלי להיות בעיניים, זה צריך להיות כוחות גדולים מאוד. ואם הוא מתבלבל או עשה, הלך אחורה קדימה וחזר בחזר, הלכה לו הברכה, אחורה הברכה, הלכה תפילה 18, אמרו 18, לא אמרו 17 ושלושת רבעי. אז צריך להבין שהקדוש ברוך הוא שומע את הלב של הבן אדם, לא את הדיבור, לא מהשפה לבחוץ. זה הוא לא צריך, זה הסתרה עושה כך. לומד תורה בשביל הקדוש ברוך הוא של עצמו, בשביל הנשמה, בשביל עם ישראל, בשביל שטוב. אדם מתפלל, מתפלל ברוגע, יכול לזוז, לא אמור שתהיה כמו רובוט, אבל לזוז קצת ככה, לזוז ככה בהרגל כזה, עד שיתרגל לא לזוז בכלל, יזוז כמו שיכול לזוז. לא תנועות ולא שום דבר בהם שונים, כי זה איך הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה, אתה מזיז את הגוף, אז אתה מתרגל 80% מהתפילה הולך עם הגוף. אז אתה חושב עשה ככה, אז הוא שומע אותך יותר טוב. זה לא עד לבן אדם שאתה בא עושה לו כידה ככה, אלא מה שלומך, בוקר טוב, עושה בעיית ככה. בן אדם מדבר עם בן אדם. תעשה לקדוש ברוך הוא ככה, אלא לקדוש ברוך הוא נראה גיבור. הלכה לך היד. תעשה, אבל מהלב, לא בצגה, מהלב, אנחנו סתם ככה עכשיו. תעשה מהלב ככה באמת. נראה? אז בורא עולם מחפש את הלב של הבן אדם. מה את הלב? את האמת שלו מבפנים. אתה מתפלל אליו, פותח סידור, תקרא מה שכתוב. אבל שאתה מכיר את זה בעל פה מיליון פעם, בקוד השחר. מודיעין לפניך זה בעל פה. אבל הברכות לקרוא אותם. מודיעין לפניך, הקדוש ברוך הוא עוזר לך, כי זה אתה מחזיר לך את הנשמה בבוקר. אז אם קוראים, מבינים מה כתוב, לפחות בגלל 18, לפחות בגלל 18. אתה קורא מבין, לא צריך שעות, אתה מתרגל להבין מה שכתוב, הבנת, זה עולה למוח, לרוח, לנשמה, עולה לבורא עולם. לא הבנת, כאילו התפללת, אבל זכאי בתפילה כן, יוצא את החובה בתפילה כולם כן, אז זה קהל, מניין, זה בסדר, התפללת. זכאי בפני הקדוש ברוך הוא. אבל יש בקשות פנימיות שלך שאתה עושה מבקש, שנמצא מתוך התפילה, לא מתקבל, אתה קורא תפילה, יש אישי לבורא עולם, יש אישי לקדוש ברוך הוא, ויש כלל עם ישראל שתפללים. אז אם אדם הוא קורא מעומק הלב באמת ומבין מה שכתוב, התפילה עלתה. איך מבינים את זה? עכשיו אדם שואל אותך שאלה. שואל שאלה מישהו. מורה עכשיו מדבר, מלמד בכיתה. אם התלמידים לא הבינו אותו, איך יכולים ללמוד? ישאל שאלות, תגידו, מה אתה מדבר? כי לא הבינו אותו. אבל אם הם מבינים אותו, יודעים? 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 מה לעשות? איך לשאול? מה לעשות תשובות? אבל אם לא הבינו את המורה, אז מה? סתם אגיד כן, כן, כן. יש כאלה אנשים באים לרופא, או באים לפסיכולוג, או באים למישהו במעמד גבוה, כאילו במעמד גבוה, כאילו בגלל החליפה, בגלל, לא יודע בגלל מה, בגלל שהוא רופא, בגלל שהוא עורך דין. מדבר בשפה בכלל לא לעשות את העם. אתה עושה להם משהו, כן, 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 הבנת הכול, הבנת כלום. תגיד דבר עברית. דבר לשפה של... לא הבנתם מה שאתה אומר, תגידו מאה פעם. אתה תקטין אותו, יצא מהגאווה שלו, יקח לך פה גם שליש כסף. כל כך מאה, יקח לך, דוגמה, 100,000 שקל, יקח לך, יתן 20. למה? כי נמחת אותו.
לא הבנתי מה שאתה אומר, לא מבין את השפה שלך, דבר את העברית. הוא למד את זה באיזה מקום באיטליה, באיזה מקום עברית לועזית. הוא אומר לך מילה לועזית, ואתה לא יודע איפה אתה... הוא אומר, כן, מה? אתה חושב שמשה רבנו נהיה עוזר, מריה הוא נביא נהיה. או, זה שכל יש לו, זה חכם. למה? בגלל משפט שתיים שאומר לך באיטלקית. תגידו בערבית, אתה בשפה אחרת. יבין איזה לא יבין, תגידו טיפש, אתה לא יודע ערבית. היום הצבא לומד ערבית, השב"כ, המוסד, כולם לומדים ערבית. מה הבעיה? לא שמחפשים ללמוד ערבית בגלל זה, רק להסביר לאנשים שאדם מדבר בשפה שלנו. בגלל הגאווה, הוא מדבר ככה, אז הוא עולה יותר יקר. רופא לוקח 1,200 שקלים, אז הוא רופא מומחה. לוקח 400 שקל, אז הוא רופא לא מומחה. לא לוקח כסף בכלל, אז לא שווה כלום. צריך שם כסף. ככה חושבים אנשים, אתם לא מבינים? ככה אנשים בכולם. מה כמה הרופא הזה עולה? 1,200. זה רופא מצוין. לפי הכסף שוקל את הפתרון שלו. ניתוח הזה עולה לך 30,000 שקל בארצות הברית. 40,000 שקל. באיטליה, בלונדון עולה 20. באיטליה 10,000. בישראל, חינם. יש לך קופת חולים. לא, חינם. צריך לאמריקה לנסוע 12 שעות לישראל, אחזור 12 שעות לישראל. עשה לי פתוח, ושם מלאך רפאי מחכה לו בארצות שירפא אותו שם. הכל הפוך, אנשים הולכים לפי החומר, לפי כל הסיפור הזה. אז בורא עולם אומר לעם ישראל, לכל העולם כולו, שהוא מנהיג את העולם, הוא ימשיך לפרק מקום רוחות קשות, ימשיכו להתגבר שבוע הבא. ממקום למקום רוחות רעות, קשות, ישירו עצים, מכוניות, יעופו, יראו מכוניות עפים באוויר. יראו בטלוויזיה, יראו עוד לא הרבה זמן, יראו מכוניות ברוח, מרמת המכונית, יראו מכוניות עפות מקצה לקצה. תזכירו טוב. מכוניות יעופו, הרוח תעיף אותם באוויר, תבוא רוח, תרים אותם, כאילו ידם שבן אדם מנהל את האוטו באוויר, זורק אותו. יגלגל אותו כמה גלגולים. אז הצונאמי ביפן, הרס להם כל הרבה מכוניות מיפן, עכשיו מקבל אותו יפן, צריך כזה אחד, מחכים עד חודש 6, אמרתי. וחברות אחרות התחילו לעשות באינטרנט, לכתוב שיש להם קרינה כדי שלא יקנו מהם בכלל עוד קרינה במכוניות יבואו לעצם לכל מיני מכוניות בדיקות עם מכשיר אם יש לו קרינה, שלא ייכנס לארץ קרינה מאטום שם, סוכן אז היה זה, לך תדע מי אמר את זה, אמיתי או לא אמיתי זה חברת בגרמניה אמרה את זה כדי שלא יקנו את המכוניות יפניות, לשבות יפן, מי יודע מה אמר את זה? אמת, לא אמת? אתם מבינים מה קורה בעולם? אז הקדוש ברוך הוא הולך, מתקן את העולם, ומגביר את התיקון של העולם וזה הכל זה בשביל גאולה של עם ישראל זה הכל עושה בשביל התגלות מלך המשיח כי העולם הזה לא מתגלה מלך המשיח, נגמר העולם, נגמר הכל ימחק כמו זמן של נוח היה מישהו מנהיג רוחני, היה משה רבנו הראשון, משיח אחרון בדור הזה עכשיו זה אותו אנשים, אותו דבר, לא השתנה שום דבר אותו הראשון, אותו אחרון, אותו סוג של בני אדם הוא לא בא מאיזה מהים ולא מהמלח ולא מניו יורק הוא לא בא מאיזה מקום צבד עשר חי וקיים לא צריך להיות משונה ולא קרניים ולא כנפיים ולא כלום אדם פשוט שבעולם וזה ינהיג את העולם, יקבל כוח מבורא עולם ינהיג את ארץ ישראל ואת העולם כולו אין העולם, כל ממשלות העולם מנהל אותם הקדוש ברוך הוא כל הממשלות בעולם כולו מנהל אותם הקדוש ברוך הוא כל ממשלה בעולם נהיה את הקדוש ברוך הוא. לא, אין, אנשים לא יכולים. והעולם במצב שנמצא עכשיו, העולם צריך לפיצוץ עולמי, להרס, כל העולם הולך להרס. הרבה מדינות מצחצחים ושוטפים את הטילים האטום שלהם, החצים, שמנקים אותם, עושים השפיץ יותר טוב, שירוס יותר מהר איזה מדינה אחרת. זה סתם אני עושה את זה לעגל השפיץ. אבל כולם מכינים צרצות אטום, בודקים את המחשבים, בודקים, רעננים את הכל. אומרת שמאות שבוע בעיתון הכתיבו את זה. כל מדינה של אנגליה, צרפת, פקיסטן, רוסיה, ארצות הברית, ישראל, הרבה מדינות שהן אטום, צרצות כימיים, כמעט כולם, מימן, הרבה יש. אז כל זה מה, לאן זה הולך? ביום אחד פתאום משתגע איזה מישהו, כל העולם נחרב, ארבעה כאלה נגמר העולם. אז בורא העולם הוא יודע מה הולך לקרות, אז הוא הולך, מפרק את העולם, ושיקרה מה שיקרה. ביפן נעשה את הקורים האלה, יהרוס בהרבה מקומות. הקדוש ברוך הוא רוצה
הוא מנהל את העולם, אנחנו צריכים להבין, יש מישהו בשמיים מנהל את העולם, אנחנו כלום. אנחנו בשר ודם כלום. רוצים להיות מלאכים, לדבק בקדוש ברוך הוא. אין לך איפה ללכת. אין לך, אתה לא יכול להאמין בכלום, רק הוא יכול לעזור לך. אמונה בקדוש ברוך הוא, אין מרמורים, אין תלונות, אין, קיים תעשיית הדיבות, זה אמונה בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה רוצה אותי, תקן את המידות שלך. תתפלל, תלמד תורה, כל הכבוד לך, חזק וברוך. הן מידות רעות, מה אתה עושה? אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא? קודם כל תהיה בן אדם. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, הוא הולך ביושב באמת, ועושה רק חסד ורחמים, ורחם כל העולם, תהיה גם אתה כמוני. אתה רוצה להיות דבוק אליי, צמוד אליי, תעשה איך שאני עושה, תלמד ממני. עשה את הדיברות, לך אחריהם, אתה תהיה כמוני. לא יכול את אדם יגנוב ורמה וגאווה ושקרים ורמאות וילך להתפלל לקדוש ברוך הוא ותפילין ותורה ובגדים אין דבר כזה להיות דבוק לקדוש ברוך הוא צריך לתקן את המידות שלך דרך עץ קדמה לתורה תהיה בן אדם שיהיה לך דיבור יפה לא לפגוע באנשים, לא לגנוב אנשים, לא לרמות, לא לפגוע, לא לסתות עזוב כל האינטרנט וכל המחשבים האלה כל השטויות שבפלאפונים משגעים את כל הנוער, משגעים אותו, הרסו אותו שוטים, משתכרים, שטויות, מה זה, הורסים את המדינה שלנו. בכלל, כל העולם נהרס. אז הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שני בני אדם, מספיק לאכול אחד את השני, מספיק לקלל אחד את השני, מספיק לגנוב אחד את השני, מספיק, פנסה בידי הקדוש ברוך הוא, איפה תגנוב? אתה תשלם הכל פי מאה. איפה תבגוד? אתה תשלם הכל מחלות. איפה תלך? מה תעשה? לנסוע לארצות הברית ולטייל בעולם כדי לחפש התבוללות עם שטויים, לא ידבר על זה, שטויות וכל מיני דברים. גיבורים גדולים, נחזור עם מחלות. לא, אין, הקדוש ברוך הוא מטפל, אין, נגמר הסיפור של... שעשו מה שהם רוצים, נגמר. יהודים, אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא. עכשיו אתה נשמע שייך דיבורי העולם, אישיות דיבורי העולם. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, תקן את המידות שלך. אתה רוצה להתממן בקדוש ברוך הוא, תקן את המידות שלך. איך שאני אוהב את הילדים של כולם, אתה גם תאהב אותם, אם אני אוהב את העם ישראל כולם, הם הילדים שלי, הבנים שלי, אתה גם תאהב אותם, אתה פוגע באיזה יהודי, אתה פוגע בי. אבא של ילדים, פוגע לנו בילד שלו. אז מה, זה מרגיז אותו, לא? זה לא שמח אותו. זה לא שמח שפוגע לנו בילד שלו. כן, כן, תפגע בטוב מאוד, אתה צודק. אז ריבונו של עולם לא רוצה שאדם רוצה שאנשים יהיו מתקנים, לתקן את המידות שלהם, מידות, תקן את המידות שלהם, את השנאה, את הרוע, את התחרות, את הגאווה, את אני פה כל אחד, קורא קצת תורה, קצת זה, פתאום נהיה לי, הוא אומר לך עולם. כל הכבוד, שילמד תורה זה מצוין, שיתפלל זה מצוין, תקן את המידות, אנשים לא מבינים מה זה תיקון מידות. תיקון מידות זה להיות בן אדם, שהקדוש מקבל, מה הקדוש מקבל, האם הקדוש הוא דבר זך וטהור, ואין דבר כזה בעולם. מה מחפש? פלל אליו, תלמד תורה אליו, תלך ישר ואמת ויושר. תקן את המידות שלך כדי לדבק בקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לדבק בקדוש ברוך הוא, אתה מעל לכלוך. וטומאה ושקרים ורמאות, לדבק בקדוש ברוך הוא, לא לדבק אליו. הוא לא ידבק, הוא לא ידבק, לדבק אליו, ושקירות מפרידות. לא ייתן לך. אז נכון, צריך אדם שחוזר בתשובה, גם להתפלל, אבל גם לתקן מידות לפני הכל. לא יכול אדם לגנוב ולרמות ולשקר כל היום בגאווה וללמוד תורה. למי זה? לסיתרא לומד. לסיתרא כן יכול ללמוד מצוין. יקבלו את זה בטוב, הכל עשו אליו. אך אומר, למה מסופח? למה יש לו בעיות? למה יש לו... הוא לא מבין מה הסיבה. אבל אני דתי, אני דתי. מה הקשר דתי? דתי זה בורא עולם לתיקון המידות, שיבינו את זה כל עם ישראל. כל היהודים בעולם שיבינו את זה. דתי או אדם, אדם שעושה לדבק בקדוש ברוך הוא, צריך תיקון המידות, חייב תיקון המידות, לא יתקן מידות, לא ידבק בקדוש ברוך הוא, לא יעזור לו כלום. זמנים של עכשיו זה תיקון המידות, לא גנבים, לא שקרנים, לא רמאים, לא גאווה, לא כלום, להיות בן אדם טוב, מה רע בזה? לא, אז זה גנב ירמו, עזוב אותך, תן לקדוש ברוך הוא עליך. תתחיל אתה להיות בן אדם, איזה עזר תקבל משמיים. מה הקדוש ברוך הוא ישים לידו אנשים שהם... בניהם קליפה, מה דבקו, איך דבקו אליו? יש קליפה, מפרידה ביניהם לבינו. והקליפות האלה באים מעשים לא טובים. קשה לדבר על הנושא הזה, אבל אין מה לעשות. כדי לחזק את עם ישראל, שיעשו בתשובה, שיבינו מי זה בורא עולם. הקדוש ברוך הוא אפשר לקנות אותו, לא בשום דבר אחר. אתה יכול להתפלל לו כל היום, יש לך מעשים רעים, אתה סתם. אדם עצוב, מדוכדך, מפורש מהציבור, כל היום בתורה. מה אתה עושה?
לומד תורה כל היום, ולא עצוב, מדוכדך, בוש בציבור. בדיוק מה שלא עושה הקדוש ברוך הוא. אתה לומד תורה, תחייך, תשמח, תדבר עם אנשים, תלמד אותם, תשמח אותם, תעשה דברים טובים. אם הוא לומד תורה, זה אומר לך העולם. כל אחד יכול ללמוד תורה. אבל יש לומד תורה ועושה את זה לעם ישראל ולציבור ושמח עם כולם. יש לומד תורה, ממשיך עם המידות הרעות שלו וממשיך ולומד תורה. אז מי אותו לומד תורה? יש מידות רעות, הכלי מקולקל. יש קליפות, מלאכים רעים נדבקים בתוך האדם והוא לומד תורה בשבילהם. נותן להם עוד כוח לחיות. אם אדם הולך ללמוד תורה ומתלבש כמו שצריך בבית הכנסת, יהיה בן אדם יהודי, הוא יתפלל בו לעולם, קודם כל תהיה בן אדם. אם הוא לא יכול להיות בן אדם, שלא יתפלל. קודם כל להיות בן אדם. אם הוא מתוך פחד מתפלל, למי הוא מתפלל? לא ישמע אותו מתוך פחד. יירא כן בורא עולם. רוצה הקדוש ברוך הוא שהיהודים יתקנו את המידות שלהם, ויש מידות טובות, כלי מוכן נקי וטהור, מקבל את הנשמה, הנשמה מתחברת אליו, וכל מה שהוא מטפל לבורא עולם נדבק אל הקדוש ברוך הוא. זה הדרך הטובה ביותר בעולם. פחות תהילים, פחות מקומי הפרקים, שלוש פרקים מכל הלב, שלוש פרקים, תיקון המידות לפני הכל. אנשים לא מבינים את זה, תיקון המידות לפני הכל. בפרשה שלנו, מדובר על הבחירה האישית, שעם ישראל, הקדוש מוציא אותם ממצרים, לבית עם ישראל, והם באמצע, לפני הכניסה לארץ ישראל, מתחילים לעשות דיבורים, דיבורים, כל מיני הפרעות. הבחירה הייתה בידיים שלהם, או להיכנס לארץ ישראל בלי לשאול כלום, ומה הקדוש ברוך הוא יביא, יוציא אותם, נתן 10 מכות ממצרים, קריעת ים סוף, מעמד הסיני, מה לא עשה הקדוש ברוך הוא, דברים שהמוח האנושי עד היום לא יכול להבין אפילו אחוז אחד ורבע אחוז להבין מה היה במצרים. גם שנספר עכשיו 106 שנים על הדבר הזה, לא הבינו כי לא ראו בעיניים. הכל כתוב בקריאה, כל מכה היה 100 מכות. 100 ניסים, הכל היה משהו אדיר מה שהיה שם, ניסים גדולים מאוד. הם כל זה לא הבינו כלום, אז מה, יוצאו אותם במצרים, עשה את כל מה שעשה. להביא אותם את ישראל, האדמה הקדושה, והביא להם בית לגור בו, לחיות כמו שצריך, עצמאים, מוצאים מעבדות, לחירות, לכיוון את ישראל. ומתנגדים, לא צריכים להיכנס לארץ. לא רוצים ללכת לארץ ישראל, אני אומר לארץ ישראל, לא לישון. לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, למה לא רוצים להיכנס? לא רוצים. שאנחנו מרגלים. והקדוש ברוך הוא אמר לי, משה, תשלח אתה מרגלים. הוא אומר, אתה תשלח אתה, אם הוא שלח משה, הקדוש ברוך הוא שלח מרגלים. אם הקדוש ברוך הוא שלח מרגלים, הוא אומר לי, תשלח את המרגלים, אז הקדוש ברוך הוא אחראי על כל מרגל ומרגל, מדביק אליו מלאך חזק, מחזיק אותו מהמותניים, מוביל אותו, מחזיר אותו. אבל כשמשה שלח, משה גם הוא, התייעץ עם הקדוש ברוך הוא בכל זאת, אבל יש לו את רוח הקודש, מה שיש לו כוחות שלו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, תשלח אתה שייכים, אנשים שאתה מכיר אותם שייכים לך. מה, לא יודע הקדוש ברוך הוא לפני מה שיקרה, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם ב-2000 שנה. ברא את התורה. כשברא 2000 שנה, מי שברא את העולם, ברא תורה, וידע, כתוב כל בקדוש ברוך הוא עוד 2000 שנה מבן אדם הראשון. אז מה, יודע מה שיקרה. אבל זה מבחינה חופשית לאדם, אדם בוחר. בני ישראל, נשארות עם הרגלים, כבר עשו לקדוש ברוך הוא, לא האמינו בו. שלחו עם הרגלים, לא האמינו בו לעולם. לא רוצים להיכנס, משה מה יעשה, רוצים להיכנס, כי רוצים להיכנס. באותו זמן שאמרו, לא, שלחו עם הרגלים, לבדוק לחפור את הארץ, מה שם לחפור, מה זה? לחפור אותה, לחפש מה שיש שם, יהלומים, זהב, מקידוח נפט, מי יודע מה יכול לחפש? מה ימצאו שם? ארץ ישראל הקדושה. מלא שם גויים, צריך לסלק אותם, לקחת את אדמת הקודש. אז בורא העולם, כשזמן עשו ככה, חתכו, עשו נתק עם בורא העולם. לא האמינו בו, מה? הקדוש ברוך הוא. עושה להם ניסים גדולים, מביא אותם במדבר, מעמד הסיני, העמלקים הורג להם אותם, קריעת ים סוף. הורג את המצרים בתוך הים סוף, הפך עולמות בשבילם. מגיע איתם לישראל, לא, שח מרגלים, מה זה זה? הופ, לא האמינו בקדוש ברוך הוא, האמונה הלכה להם האמונה. הקדוש ברוך הוא אמר להם, אחורה, פנה, גמר אותם במדבר. אמר להם, אתם משוגעים? לא אמר להם משוגעים, אבל אמר להם, אתם לא מבינים? אני עושה לכם ניסים ענקים, עושה לכם קריעת ים סוף, עמלקים, מעמד הר סיני, כולם לב אחד היו, איש אחד בלב אחד, כולם מחוברים. דברים שאחד לא ראה בעולם, לא יכול לדמיין אותם. הקדוש ברוך הוא ראה אותו, מרגיש אותו כולם.
ובכל זאת מגיעים, לא נכנסים לזה מכנס. לא מכירים, כן מכירים, מה זאת, שם מרגלים, מה שם מרגלים? מה, הקדוש ברוך הוא עושה טעויות? מגיע, מוצא את מביצם כדי לשלוח מרגלים, אז יש לכם, אז יש שם מרגלים, היום שואל מצרים, תנוחו מצרים, תמשיכו לעבוד, אני אשלח 10 מרגלים, נבדוק בעצם מה קורה, אחר אני אוציא אתכם מצרים. נשלח את כל מרגלים. אז לא האמינו בו. בכל זאת שלח משה רבנו שלח מרגלים, והמרגלים האלה היה ביד של עם ישראל, וכלב בן יפונה הלך לעבוד, ויהושע בן נון, ולך אותו משה רבנו שם עליו את היד, ולך אותו ברכת השם למעלה, נתן לו כוח מבורא העולם, ומסכן כלב רק ככה שיהושע עם כוחות חזקים והוא אור, והוא כלום יהרגו אותו בדרך, שהתפתם מהם, הלך לקברי אבות. ברח להם באמצע המסע, ברח להם. ברח להם, הלך להתפלל. ברח להם, זה לא איזה פונו, איזה קוטנו, או מה שרץ איתו, זה... זה ללכת ברגל. הם לא היו הולכים, שלהשידו בהם, לא הולכו, לא היה בזמנו אופנועים, ומכוניות, לא גמלים גם לא הולכו, הם הולכו ברגל, כדי לבלבל. שלא יהיו שיירה, שהיו מתחלקו פה קצת, פה קצת, שלא יהיו... אבל הלכו מרחק. אז הולך ישוע, כלב בן יפונה הולך, לקבל כוח מהצדיקים, מהאבות. ישוע כבן בורא עולם, יתלך משה, והוא כבן הצדיקים. למעלה שהקדוש ברוך הוא עם ישוע, וכלב דרך השכנה, דרך הצדיקים בעם ישראל, שנמצא בשמיים, הצדיקים, חיים בעולם הזה, וככה לא התקלקלו, לא צריך לקלקל אותם. והם כבר מה שיצאו, כבר משה רבנו מהרגע הראשון שהעם ישראל נשלח מרגלים, כשראה שם פאניקה וזה לא יודע מה לעשות. לא יש להם מרגלים, יגידו העם ישראל, יגידו, בגלל שהם ארץ קשה וירגו אותנו. יש להם, אז מה, הקדוש ברוך הוא, משה במצב כזה, מה לעשות? אם לא ישלח אותם, כולם יגידו, ככה יש בעיה קשה מאוד. ייכנסו לפאניקה ולא יכולו לזוז, ישתתקו מהפחד. ואם הוא ישלח, גם כאילו יודע את הסיפור, אז יעדיף משה לשלוח, בורא לו, אמר, תשלח אותם. שלח משה רבנו את המרגלים, אמר, הוא יודע מראש שהמרגלים שלחו, הם לא הלכו בשביל להביא בשורה טובה. מה יש לשלוח אותם, שאלה מנת השבטים, רוח הקודש נתן להם, הנביאים, הוא יודע מה הכל. מה, אתה לא יודע מה זה מדינת ישראל הקדושה, אתה לא מכיר את זה. אז מה אתם הולכים לבדוק בכלל? היו הולכים עושים סיבוב קטן באיזה חריה, והם באים, ארץ ישראל הכי טובה בעולם, עושים את זה? היו עושים, הקדוש עושה אותם, גדולי העולם היה עושה אותם. אבל למה הלכו, הלכו להביא רק בצלות משם, דיבה על ארץ ישראל. צריכים לעשות תרגיל לבני ישראל, כאילו עשו משהו ולבוא להם, אין מה לעשות, למה תרגיל? כי לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, שהוא אומר להם, ארץ ישראל טובה ויש בה הכל. אז צריך לעשות להם, יש להם מרגלים, עשו תרגיל הפוך, דיבה על ארץ ישראל. הם חוזים והם אומרים להם, מה שאומרים להם, שם יש הכל רק, גדולים, ענקים, הכל שם ירגו אותנו, איפה לצעוק, איפה, היינו במצרים, היינו הכי טוב בעולם, באנו עד פה, והשתגעו כולם. פאניקה, צועקים, ילדים, הכל בוכים. הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם הדור הישר שבאתם ממצרים, אחר הפני 40 שנה עשו אותם במדבר, גמד כל הדור הישן, עד שגמר אותו לגמרי. יצא דור חדש, כבר הרבה שלו למד תורה, ולמד הלכות, ולמד הלכת, והיה יותר ביטחון, הילדים שלהם כבר היו להם ביטחון יותר, חזקים, אמונה. אז נכנסו הילדים שלהם, ואלה שכל מאלה שמתו במדבר, גם זה שזה חשבון. לא שהקדוש ברוך הוא אמר להם, תמות במדבר ולא יהיה לכם שום חלק לעולם הבא. אם יבואו בדור הזה של המדבר, כל מי שאלה אנשים שהיו כמו חס ושלום, נגיד קורבן, או ספוג, הלכו קדימה, כדי שיצא מהם הילדים האלה שיכנסו לארץ ישראל הקדושה והטהורה. אז גם הם שם את החשבון, אפילו שהם מתו, אפילו שנקברו, וכל יום, וכל שנה קבעו כמה, 15,000 בשנה? קברו, הרבה, כל פעם, כל שנה קוברים, וכל שנה חושבים שהאדם הזה מת, וחופר בו לעצמו. כתוב בזה, כאן לא כל כך צלם את זה מהכתוב, לא כל כך סוהר מהכתוב בדיוק. אבל מביאים כל שנה שקברו, כל אחד נכנסים כולם, ובבוקר כל האמהות באים לראות כל אחד, הבעלה קם או לא קם, וצעקות, וככה היה להם 40 שנה.
וביום הזה גם יחייבו שני בתי מקדש, וביום הזה היה למעלה מהקדוש ברוך הוא לכם בכל כל הזמן, כל צמיתות. בגלל שהם לא העריכו את מדינת ישראל, בגלל שלא העריכו את ארץ ישראל הקדושה, בגלל זילות במדינת ישראל, בגלל שאמרו מה שאמרו. אז הקדוש ברוך הוא כל כך חשובו לאדמת הקודש, וחשוב לו הכל, שכל מה שעשה בשבילם לא האמינו בו. כאילו, סתם כזה. אז מה אמר, העולם כולו רעד וכל הזדעזע ולא האמינו בו. שאמר לנו להיכנס את ישראל, לא רוצה להיכנס, פניקה. אז הקדוש ברוך הוא לקחת על המדבר וגמת כל הדור, קבעת כל הדור הישן, יצא דור חדש, וככה נכנסו לידי ישראל, גם משה אבינו גם לא נכנס, בגלל שהוא היה בדור הישן, הוא צריך לבוא, משה אבינו חי וקיים נמצא, לא בשר, אבל חי, צדיקים, אבל בדור שיבוא, הדור של המדבר, כולם, זה הדור של היום הזה, זה הדור של המדבר, זה הדור האחרון, שלפני שבגלי מלך המשיח, זה הדור המדבר, זה הדור האחרון. וכל אלה שבאים במדבר, עושים דברים שונים, צריכים לבוא בגלגולים עכשיו. כי אם היה להם את הזכות לצאת ממצרים, לקבל במדבר, והילדים שלהם יכנסו לעת ישראל. אז זה היה אין הבחירה, ואם היו עם ישראל נכנסים, לא בודקים, לא מרגלים לו כלום, נכנסים, משה אבנו קדימה, נכנס עם כל עם ישראל, לא משה אבנו לא היה בחוץ, לא היה שום דבר, היה חי משה אבנו, היה הקדוש משה להם נס, מדבר שלם, ריק, וכל נחשים ועקרבים ואין רעים, ולא יכולים בלי כלום, יש להם חיות ויש להם הכל טוב. היה נכנס איתם עמוד האש, נכנס לעת ישראל, מי יכול לנגוע בהם יכול להתקרב אליהם? אז משה אבנו צריך את משיח, ובני ישראל הם מזדקחים כולם תארים, והיה הכל טוב, אבל הם לא בחרו את הדרך הקלה והטובה ביותר, לא האמינו בקדוש ברוך הוא, אמר להם, לא האמנתם בי, תעשו סיור במדבר, 40 שנה עד שתאמינו, והדור הבא יאמין ואין לו ברירה. אז זה היה העניין של המרגלים, מה שקורה. עכשיו עם ישראל, גם כן, הקדוש ברוך הוא יוותר על מטר אדמה בכל עד ישראל. לא בירושלים, לא באף מקום, לא יוותר על כלום. כל פעם שיגידו שצריכים לקחת חלקים מעת ישראל, הקדוש ברוך הוא יפגע במדינות האלה חזק, יפגע בהם חזק כלכלית, רוחות, תשימו לב, כל מדינה, תזכירו, זה מוקלט, כל מדינה שתדבר עם ישראל, לא לקחת חלקים מעת ישראל, תחכו יום ומיים, שלוש, שבוע מקסימום, המדינה הזאת תפגע מצונמי, מרדמה, משפונות, מפשטת רגל, יקרו אסונות, יקרו דברים קשים, עזרות. פעם היה הקדוש מורס באדמה, היה כמה בניינים, עכשיו הולך למקק, הולך להגביר את הכוח בעולם כי אין לו זמן, השעון מתקתק, בזמן הולך להיגמר ואז הכל צפוף, אין לו זמן, מכוון זה כבר שנתיים מראש, עכשיו הכל נגמר הזמן. ריבונו שלום רוצה להיגלות מלך המשיח שהוא יוביל את עם ישראל, יכוון את העולם כולו, להביא אותו לכיוון טוב. זה מה שיוצא הקדוש ברוך הוא, וכל מה שיחשוב, מה שיחשוב, שיחשוב מה שיוצא, בסופו של דבר, מה שדיברנו עכשיו, ככה יהיה בדיוק, ויתחרט, אבל יהיה מאוחר, שיחקק את עד נרב, מה הדיבורים האלה, זה לא הזמן, ועשו את דבר, מה פתאום לא הזמן? אתה מדבר כאלה, אתה מתפלל בתפילת 18 כל יום, שלוש פעמים, מה קדוש ברוך הוא משיח ויגיעו למה? שמה אתה מתפלל? למי אתה מתפלל? עשו לדבר על זה, מה אתה מדבר? מה אתה מבקש? מבקש לנסוע בשבת? מה אתה מבקש? מה, לעשות בשיעורה? מה אתה מבקש? משיח שהגעת את העולם. אז ככה זה יהיה בדיוק, מבקשים ככה, מבקשים עכשיו שיתגלה מלך המשיח. אמן. יהיה שם, אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, לוי ושם. וברך לשמור ונצור ועזור ורומם ויגדל ותצליח, זה מעל הכבוד. כל עם ישראל, שוב אחדות, טובה ביניהם, שלום ביניהם, פרנסה טובה, חיים טובים ושלום בית, עשו כולם תשובה שלמה. כל הקהל הקדוש הזה, הם, אשותיהם, בלעדיהם, בעליהם, ונכדיהם, והוריהם, וכל השלם, שלהם ברכה, והצלחה, בריאות טובה, ותנם, פרנסה טובה, ושלום בית, וחיים ומאושרים, ושלום לשלום, ושלום לשלום, ותמלאו כל בקשותיכם לטובה לרווחה. אמן. כל חיילי צה"ל, שלהם ברכה והצלחה, והגנה ושמירה, יעשו לשלום, יחזרו לשלום, וכל מה שעשו יצליחו, ומוגנים ושמורים, וגלעד שליט שישחררו אותו בזמן הקרוב, לא צריכים למרוח את זה. ושיגולה ברחמים ויתגלה מלך המשיח מלכים גדולים בימינו. אמן. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, ישא אדוני פניו אליך ושמחה שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ונברכם. אדוני עזרנו ייתן, אדוני שלום. אמן.